לכולם, שלום לכולם, טיול, יאללה נצא לדרך עם הספרטנים היפהפיים, אבן נכונה. ספרטן מבית ליבי בוטוס, חברים, קדימה, צאים לדרך.
מסירה נו מה אתה אומר? איך הוא משקף את השטח? אתה לא מרגיש כלום, אתה טס איתו. אתה טס איתו בשטח, בלי להתאמץ בכלל. שלום אדון טל, תגיד שלום לצופים שלי במוטורס. שלום, שלום, פעם ראשונה, סרטון, סרטון, רגע, הוא יהיה, בעזרת השם. סרטון ראשון. צריך לבוא ביותר חיוכים, חברים, שלום ברק. היום אנחנו בבוקר טוב, לקראת הצהריים. היה לנו היום קצת עיכובים. משתדלים לעבוד על זה. איזה מקום, חברים. היום אנחנו קצת בטיול מצומצם. חייף לנו גם כפיר, עם ה-X3 שלו. תגיד שלום לצופים שלי במוטו, שלום, שלום. יאני החמוד. נראה לי שכחת איך לזרוק. אתה כבר לא שם את הטוסיק, אין לך כוח. אין לי טוסיק. ויש לך הרבה.
side that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you a thing that happens in it. כזה מהר. מה קרה? לא יודע, פתאום צלחתי את זה. אוקיי, הפיוז. הפיוז. הפיוז, הפיוז, הראשי שלך. יש לך בעיה במגעים של הפיוז, אמרנו את זה כבר. תן לו כמה מכות, תראה אם זה חוזר. הפיוז הראשי, אסף. זה הפיוז, מה הוא? הוא רותח, אחי. הנה הוא. הנה הוא מקבל, שלא טוב. בסדר, מקסימום נגשר אותו. כן, לא, לא נגשר אותו. לא, לא בריא. לא, אבל הוא מבקש להסרב, תגשר. אתה רואה? לא, לא, לא. ה-BMS כרגע בהגנה. נתק לי את ה... את ה... זה של הסוללה, את הפחת. כן, כאילו, אבל משהו תופס אותו, אחי. כי הוא יושב, יש לו שם... אין, יצא. תחבר אותו. חכה. אוי, חברים! אוי, בואי, בואי נעזור. רגע, רגע, בואו נעזור. אבל... ברוך הבא למועדון ה-DMS עכשיו. DMS הלך עכשיו. אתה בטוח שזה לא הפיוז הזה? תוריד לי את הממת. מה זה הממת? הפחת? זה הפחת, הפחת הלך. תביאו מברגע, נסדר את זה. כן, נו, זה מה ששלומי אמר. תביאו מברגע. Flow like water, so I'm going mainstream.
איזה בור, לא ראיתי את זה. יש פה בור? שם זה תן רגיל, אבל אנחנו תכף נעבור שם. תיאבון. אתה הוגע בתא. תגידו, יש מסעדה בסוף? מסעדה? עכשיו סיימת לאכול פיתה דרוזית.